נבחרת הצהרונים במרכזים הקהילתיים של דרום נתניה היא המסגרת החינוכית המושלמת וקרובה מאוד לבית. רשת פנאי וקהילה מפעילה כ-30 מסגרות של צהרונים באזור פולג, עיר ימים, קריית נורדו והאירוסין. שהמטרה שלנו בעצם היא ליצור רצף חינוכי החל מגן הבוקר ועד לצהרון. אני ממש מרוצה מהצהרון, אני יודעת שהבנות שלי בידיים טובות. הצוות החינוכי מקצועי עובר הכשרה מפורטת, מקבל ליווי והדרכה חודשית. הצהרונים מותאמים אישית לכל גיל, עם דגש על רגשות, עידוד עצמאות, כישורי חיים וערכים חברתיים. בנוסף, הצהרונים דואגים לתזונה בריאה, מזינה, טעימה. הילדים נהנים מארוחה קבוצתית חווייתית. אני כאימא ממש מאושרת ושמחה לראות את הילדה חוזרת עם אנרגיות טובות, עם הרבה שמחה. בסוף היום הילדים חוזרים הביתה עם המון חוויות וחיוך ענק. אז נשמור לכם מקור?